איך אנחנו מתגברים באמצעים הטכנולוגיים כאלה ואחרים, כל אחד מי יותר מפחות, על רזולוציה? איך אנחנו עובדים עם זה? לעניין הזה של הרזולוציה יש מחיר. זאת אומרת, בגלל שרוב המצלמות הן אוטומטיות, אז חלקן זה פונקציות שכבר קיימות באוטומט, אבל לחלקן יש אופציה ממש בתוכנות שאנחנו משתמשים בהן לשפר את האיכות. סתם כדוגמה, בוא נשתמש בזום. אז בזום, בתוך Video Settings, יש לך את היכולת לבחור ב-Video HD Enable. ברגע שאתה עושה את הצ'קבוקס הזה, אתה נותן לו V, אז איכות הוידאו עולה. כמובן שיש משתנה נוסף, שזה איכות הקו, איכות השידור. אז יכול להיות שזום עצמה תוריד לכם טיפה את האיכות הצילום בשביל שהשידור יהיה רציף, אז זה משהו שהוא טיפה פחות נשלט. אבל אם אתם עכשיו מצלמים את עצמכם בבית, בפלאפון או במחשב, תנסו לראות שההגדרות שלכם נמצאות על Full HD 1080p, זה יעניק לכם את הרזולוציה המקסימלית של רוב המצלמות האוטומטיות שקיימות, וככה תוכלו לצלם במיטב האיכות. לאחר מכן, אם תנסו לערוך את זה בתוכנה, זה כבר משהו אחר והייצוא של זה בעצם.